ביקורת לקוח סמוי ציון 11 מ-10. למי? ל-S-Fry, כמובן, שזה חנות של יבואנים ראשיים, של המון המון מוצרים, של לבית, לחצר, וגם משחקי ילדים, ואפשר לראות את זה באתר שלהם ולהזמין. אני הגעתי אליהם בעקבות בעיה שהייתה לי בפח אלקטרוני של 70 ליטר, ובמקום לטרטר אותי ושאני אגיע אחרי שבוע שטכנאי יבדוק אותו, נתנו לי פח חדש. אז רבותיי, זה שירות. הם נמצאים בכוכב יאיר, האתר אינטרנט הוא כמובן כלל ארצי, ואפשר ומומלץ להזמין דברים. המחירים יהיו לא יותר גבוהים מוואלה שופס. אז שיהיה לכם בהצלחה.